פשוט רבותי היקרים, אבא ביקש למסור דרישת שלום, הוא יצא למסע של חיזוק לימי אלול, ביקש למסור דרישת שלום לציבור, ובעזרת השם הם עכשיו כבר עולים למטוס בדרך חזרה, אז הקדוש ברוך הוא ישמור בועם לשלום, בעזרת השם יתברך. האמת ש... נקודות מעניינות יש לנו לדבר עליהן, ואנחנו נראה עכשיו השיעור בעזרת השם כמה דברים מאוד מאוד מעניינים. יש לנו קודם כל את הנקודה שבשבת התאריך יהיה חי אלול. חי אלול זה תאריך מאוד מעניין, יום הולדת של בעל שם טוב ובעל התניא. אנחנו נראה איך זה קשור לפרשה, ואיך הדרך שלהם קשורה לפרשה, ואיך הכל מתקשר בעזרת השם, גם מהתורה של סבא הקדוש הרב יורם, וגם מהדברים של אבא בחילה וארץ, בעזרת השם יתברך. בעל שם טוב, ידוע שכל ההולדת של בעל שם טוב היה סיפור מאוד מעניין, כי בעל שם טוב נולד, ההורים שלו, רבי אליעזר, ואמא שלו, הרבנית שרה, הם היו חסוכי בנים הרבה שנים. ולאבא שלו, רבי אליעזר, היה מידה מאוד מאוד מעניינת, מידת הכנסת אורחים. אבא שלו, רבי אליעזר, היה כל שבת מארח אנשים, כל מי שהיה באזור ידע שבבית של רבי אליעזר, הדלת פתוחה בשבת, אכילה, שתייה, שינה, הכל היה שם בבית של רבי אליעזר. ובאמת, בגלל שהוא עשה את זה בצורה מאוד מאוד, בצורה מאוד מאוד טובה, החליטו מהשמיים לנסות אותו ולהביא לו ניסיון במידת הכנסת אורחים, ואם הוא יעמוד בה, להביא לו בן. וככה באמת היה שרבי אליעזר באחד השבתות הגיע אורח מאוד תימוני, זה היה בחורף, הגיע אורח שכל הבית מלא באורחים ומלא באנשים שחלק אוכלים, חלק פה, חלק שם, ורבי אליעזר מתרוצץ ביניהם, ופתאום הגיע האורח שדרש הרבה תשומת לב. הגיע עם מגפיים גדולות, עם מלא בוץ, ולכלך את כל הבית, ועשה בלגן, והתיישב, התחיל לספור כסף, כל האורחים מכבדים, שבת, התחיל לספור כסף, ולגעת בדברים של מוקצה, ולהוציא כל מיני כלי עבודה שהוא הביא איתו. וכל האורחים כבר התחילו להתרעם, אבל רבי אליעזר סבלן. רבי אליעזר סבלן איתו, עוד קצת ועוד קצת, מביא לו לאכול, נותן לו, מארגן לו חדר בין הדברים. וככה כל השבת, בערב שבת, שבת בבוקר, שבת בצהריים, כל השבת נמשך, שהאורח הזה עשה לו הרבה הרבה עבודת המידות, שבשביל לא לגרש אותו, שכבר האורחים התחילו לצעוק עליו, ורבי אליעזר מרגיע אותם, עד שבמוצאי שבת שכולם הלכו לדרכם, בא האורח הזה לרבי אליעזר ואמר לו, תדע לך, אני הוא אליהו הנביא ונשלחתי מהשמיים בשביל לנסות אותך, לראות אם באמת תעמוד במבחן של הכנסת אורחים או לא. ובזכות שעמדת במבחן של הכנסת אורחים, לשנה הבאה יהיה לך בן. וככה באמת היה. לשנה אחרי זה נולד הבעל שם טוב, ואגב אני אומר במאמר מוסגר, ידוע שיש אחד הסגולות להיפקד בבנים, אחד הסגולות הוא זה להכניס אורחים. למה? כי יש ראיתי פעם באחד מהדברים של חב"ד שהביא, שכתוב במי זקן נער את אורחו, דיינו, איך אדם שרוצה לזכות לנער, רוצה לזכות לילד, מה יעשה? יכניס אורחים. כדומני זה היה מדברי הרש"ב. אבל בכל אופן, רבי אליעזר ואשתו הרבנית שרה זכו לפרי בטן, זכו לבעל שם טוב. הבעל שם טוב, כמו שידוע, הוא היה יתום מגיל צעיר. אמא שלו נפטרה מיד אחרי הלידה, ובגיל 5 אבא שלו גם
נפטר, ולפני שהוא נפטר אמר לו שני משפטים, אמר לו קודם כל תזכור לא לפחד מאף אדם בעולם, ודבר שני תאהב כל יהודי באשרו. וזה שתי דברים שהבעל שם טוב לקח איתו, וככה הוא גדל בתור ילד, כילד יתום מהורים, שלא היה כל כך שידאג לו, פה מישהו נותן לו אוכל, פה מישהו נותן לו ארוחה. ככה לאט לאט הבעל שם טוב מצא את עצמו בתור, בתור ילד, כאשר הוא יותר מסתובב ביערות ובכל מיני מקומות נידחים, שכך הוא ניצל את זה גם להתבודדות ולדבר עם השם. היה מקום שבעל שם טוב מאוד אהב להגיע, וזה היה איזה מערה שהייתה קצת רחוק מהיישוב, שם היה לו גם מקווה, ושם גם היה לו מקום שהוא אהב לשבת ולדבר עם הקדוש ברוך הוא ולהתקרב אליו וברך, ושם היה הולך הרבה פעמים. ובקדמה לביצור עירום, סבא מביא שהבעל שם טוב באחד מהפעמים שהוא טבל בנער, זוכר את מהפה של סבא שהוא סיפר, שבעל שם טוב אחד הפעמים שהוא טבל בנער, הוא ראה את אחיה, הוא היה טובל בנער עם עיניים פתוחות, ובאחד הפעמים שהוא טבל הוא ראה דמות שבתוך המים. הדמות הזאת אומרת לו, תקשיב, אמר לו, שבוע הבא בתאריך פלוני, ביום פלוני תהיה במקום שאתה רגיל, תחכה לי. ומאז הגיע היהודי הזה, הוא הזדהה בפניו כאחיה השילוני, והוא באמת זה שמסר לו, העביר לו את כל התורה. ולמה? אז סבא הקדוש מביא שהאחיה השילוני, הוא היה מהדור של אמרם, ואחרי זה משה רבנו, הוא ראה הרבה הרבה דורות, עד לדור של ירובעם בן נבט, הוא ראה הרבה הרבה דורות, והוא באמת שמע את עשרת הדיברות באוזניים שלו. ושהוא שמע את עשרת הדיברות באוזניים שלו, שהוא שמע אנוכי השם ולא יהיה, הוא הבין גם את כל התורת החסידות וכל הרזים ורזים. זה אחד הדברים שהוא הבין איתם בעשרת הדיברות, והוא קיבל הוראה משמיים להשאיר את זה אצלו עד ש תינתן ההוראה משמיים, וככה באותו זמן הוא העביר את זה לבעל שם טוב. ולמה דווקא עד לבעל השם טוב לתורת החסידות? אז ידוע מה שסבא הקדוש מביא בביצור הירום על העניין של משל למלך אחד שהיה לו ילד שהיה לו בן יחיד, והבן היחיד הזה לאט לאט חלה, גדל, כן, ובתור ילד חלה, ולאט לאט התחיל החולי להסתכם. ואז הילד הזה, אחרי שרואים שמצבו כבר לא טוב, וכבר איבד הכרה, וכבר מאוד חששו לחייו, וכל הרופאים כבר מרימים ידיים, אמר המלך, מי ש יבוא וימצא תרופה לבן שלי, יקבל כל מה שהוא רוצה. ומגיעים אנשים ומנסים כל אחד למצוא פתרון, אבל שום פתרון אין. עד שהגיע יהודי כפרי שמראה מאוד מאוד פשוט, ואמר להם, יש לי פתרון בשבילו. מה הפתרון? הפתרון הוא לקחת את היהלום הכי חשוב בכתר של המלך, ולטחון אותו דק דק, עד שזה יהיה ממש כאבק, ולתת לילד הזה כל פעם עם קצת יין, כל פעם כפית אחרי כפית, עד שהילד הזה יבריא, וככה באמת היה. עד שהילד הזה יבריא. המשל הוא, הנמשל הוא, מה שסבא הקדוש מביא, שהנמשל הוא שתורת החסידות נמשלה ליהלום שבכתר. היהלום שבכתר זה תורת החסידות, ועוד מעט נראה מה מיוחד בתורת החסידות שזה חיכה עד לדורות שלנו. בכל אופן, יש יושר דברי אמת מעניין, שהוא מביא שכל מה שהבעל השם טוב זכה בכל הדרגות, כי ידוע שהבעל השם טוב הרי היה חסידה קדישה ופגשה, והיה רואה מסוף העולם ועד סופו. אז אגב, הראייה הטבעית שלו, ככה אבא שיחיה תמיד מביא בשיעורים, שהראייה הטבעית שלו הייתה 400 קילומטר. הראייה הטבעית, לא הראייה הרוחנית. הראייה הרוחנית זה מעל ומעבר. וכל מה שהוא זכה, אומר היושב דבר אמת, בזכות הטהרה וטבילה במקווה. הבעל שם טוב בהמשך
בהמשך החיים, הרי ידוע שבעל שם טוב היה בו נשמת משיח, ואור החיים הקדוש היה באותו דור, וגם היה בו נשמת משיח. והם ניסו להיפגש ביניהם ולהביא את הגאולה, אבל בשמיים עקבו בידם כמה פעמים, בפעם אחת בדרך שדדו להם את כל הרכוש, בפעם אחת בעל שם טוב בדרך שכח את כל מה שהוא למד. ככה עקבו בידם. ובעל שם טוב נפטר בשבועות ובסיוון בין 62, זה היה בסך הכל 62, אבל הספיק לעשות מה שהרבה אחרים לא עשו, והעמיד את כל בעצם תורת החסידות, שבעצם השורש של כל החסידות זה היה אצל בעל השם טוב. היום הולדת השנייה שיש לנו בחי אלול זה בעל התניה. בעל התניה, שבעל התניה נולד, בעל שם טוב היה בן 47. אבא של בעל התניה, רבי ברוך, קראו להורים שלו רבי ברוך והרבנות רבקה. ואבא של בעל התניה היה מאוד קרוב לבעל שם טוב, וגם לא היה לו הרבה שנים ילדים, ויום אחד בעל שם טוב אמר לו, כעת חיה ולאשתך בן, זה היה בחי אלול, בשנה לפני שבעל התניה נולד. ובאמת באותה שנה, בחי אלול באותה שנה, בעל שם טוב היה רגיל לעשות את היום הזה כיום שמח, בגלל שזה היה היום של היום הולדת שלו. בעל שם טוב היה בן 47 באותה שנה, ובאותה שנה האבא של בעל התניה רבי ברוך הגיע לבעל שם טוב ואמר לו שקלו כל הקיצים, וכבר מחכים הרבה שנים לילדים, וכל פעם בירך אותו, אבל באותה שנה אמר לו, שנה הבאה בעזרת השם יוולד לכם. וככה באמת היה, שנה אחרי זה נולד להם בן, ובעל שם טוב אמר להם לקרוא לו שניאור זלמן, ולהסתיר אותו מעיני כל אדם עד שיהיה בגיל 3. בעל שם טוב נתן לו ממש סדרה של אזהרות על הילד הזה, הוא אמר לו זה נשמה מאוד מאוד מיוחדת, לשמור עליו מכל משמר, לשמור עליו, אמר לו גם לשמור עליו מכל נביא שם, מכל עיניים, מכל וכל, בגיל 3 להביא אותו עם מרכבה סגורה אליו לעשות לו חלקים. וככה באמת היה, שבעל שם טוב היה בן 50, בעל התניה היה בן 3, ואז האמא שלו לקחה אותו לבעל שם טוב שעשה לו חלקים. ככה בעל שם טוב עשה לו חלקים וציבה אותם, גם להמשיך לשמור עליו, כי הוא אמר לו לא לשלח אותו אפילו לשדה לבד, ממש נתן להם ממש סדרה של עזרות על בעל התניה, כי אמר להם שיש לו נשמה מאוד מיוחדת שצריך לשמור עליה, ונשמה שתמשיך את החסידות. ואז הוא ציווה את אבא שלו רבי ברוך, הוא ציווה אותו לשמור, גם לשמור עליו, וגם ציווה אותו לא להגיד לו שום דבר על הבעל השם טוב, לא לספר לו שום דבר על הבעל השם טוב, לתת לו לגדול כליטאי, ויום אחד הוא גם יבוא לחסידות. ובאמת בעל התניה שהוא גדל, הוא מספרים גם שהוא שאל את אמא שלו, מי עשה לי את החלקים? אז היא אמרה לו סבא, לא אמרה לו בכלל שזה קשור לבעל השם טוב. וככה בעל התניה גדל כליטאי, לא הכיר את החסידות עד גיל 18. בגיל 18 הוא התחתן, והוא רקד עם כל השס, תפס את השס בחתונה, התחתן בגיל 18, תפס את כל התלמוד בבלי, ורקד איתו שהוא לא, יודע את כל השס בעיון. הוא עושים את השס בגיל 14, וככה מספרים, 13, אבל בגיל 18 הוא רקד עם השס, הוא אמר שהוא יודע את כל השס בעיון. ואז, אחרי החתונה, הוא החליט שללמוד הוא יודע, והוא שמע שבמזריץ' יודעים להתפלל. באותו זמן כבר בעל השם טוב נפטר, ואחרי שבעל השם טוב נפטר, הבן שלו המשיך את ההנהגה שנה אחת, ובעל השם טוב נפטר בשבועות. שנה אחרי שבעל השם טוב נפטר בשבועות, עמד הבן שלו, רבי צבי הירש, ואמר להם, היה אצלי אבא, הוא התכוון כאילו שבעל השם טוב הגיע אליו, ואמר לו שמהיום ימשיך את החסידות המגיד. והמגיד מזריץ' באמת הוא קם והלביש את המגיד ממזריץ', והמגיד ממזריץ' המשיך את החסידות, את הבעל השם טוב.
ואז באמת, בעל התניא שמע שבמזריץ' יודעים להתפלל. אז הוא אמר, ללמוד אני יודע, עכשיו צריך לדעת להתפלל. ואמר, שם ליבו ולתת פעמיו למזריץ' בשביל לראות מה מיוחד במזריץ'. במזריץ' שם ישב המאגיד. ואז, באותו זמן, היה רבי פנחס מקוריץ. הוא היה חסידה קדישה באמת. ואגב, מספרים שראיתי שיש מישהו שהביא על רבי פנחס מקוריץ, שבעל שם טוב נפטר, אז ממש ברגעים האחרונים שלו, אז עברו לפניו התלמידים שהיו שם, ולכל אחד הוא גילה מה התפקיד שלו בעולם, ולמה הוא הגיע והכל. וששאלו אותו על רבי פנחס מקוריץ, הוא אמר להם, אין לכם עסק בנסתרות. אמר להם, אף אחד לא יכול להגיע לקצה קומתו. ובאמת הבעל שם טוב היה מחזיק ממנו מגדול תלמידיו. ורבי פנחס מקוריץ, ביום מן הימים, אמר לאשתו, תקשיבי, עוד מעט יגיע לכאן מישהו, תכין לסעודה כמו של שבת. הוא הלך והתלבש בגדים של שבת, באמצע השבוע, התלבש בגדים של שבת, ואמר לאשתו להכין סעודה כיד המלך כמו של שבת, ואז שבעל התניא הגיע, הוא יצא לקראתו, ובעל התניא היה בחור. יצא לקראתו רבי פנחס מקוריץ, ואמר לו שיבוא אליו, עיכב אותו אצלו כמה ימים, ניסה לשכנע אותו, שישאר אצלו. אמר לו, אם תישאר אצלי, לימד אותך שיחת מלאכי השרת, שיחת שדים, שיחת ארוחות. אמר לו בעל התניא, הדברים האלה זה לא נצרך לחיי הנפש, אבל ללמוד להתפלל זה נצרך לחיי הנפש. ובעל התניא המשיך באמת, למזריץ', ושם לאט לאט המגיד קירב אותו לאט לאט לחסידות, עד שלימים הוא נהיה אחד מגדול, מה זה אחד? הוא נהיה זה שבעצם הוא זה שהמשיך את החסידות אחרי הבעל השם טוב ואחרי המגיד. מי שהמשיך את הדרך של החסידות זה היה בעל התניא, הוא זה שבעצם ייסד את חסידות חב"ד. וככה באמת התגלגלו העניינים, הוא נפטר בכ"ד לטבת. ראיתי דבר מאוד מעניין, שהרבי מלובביץ' מביא בליקוטי שיחות, הוא מביא את הקשר בין פרשת כי תבוא לבין היום הולדת של בעל שם טוב ובעל התניא לבין חי אלול. הוא מביא בליקוטי שיחות, במאמר מוסגר, העניין המיוחד של תורת החסידות, אם כבר פתחנו בזה, העניין המיוחד הוא בתורת החסידות, זה שהדרך הייתה אז, הדרך המקובלת הייתה של בעלי המוסר. ובעלי המוסר דגלו בשיטה לדקות את הגוף, לענות את הגוף. בן אדם רוצה לעבוד על המידה, על תאוות האכילה, אז אל תאכל, אז תעשה צום. רוצה לעבוד על שינה, אז לא לישון. דגלו בשיטה להילחם עם הגוף. ומה שהבעל שם טוב ייסד באותם השנים, וזה, ולכן גם סבא מביא בביצוע הרום, שזה מה שמיוחד בדור שלנו, מה שהוא ייסד זה שבעצם במקום להילחם עם הגוף, לקחת את הגוף ולעשות אותו כבסיס לאלוקות. דהיינו, אתה רוצה עכשיו לאכול, במקום להילחם עם האכילה, תוכל, אבל תכוון לשם שמיים. לקחת את הגשמיות ולכוון אותה לאלוקות. לקחת את מה שאדם צריך לעשות, לכוון לשם שמיים. וזה באמת דבר שבדור שלנו הוא הרבה יותר מועיל. ככה גם אבא שיחיה הביא כמה פעמים בשיעורים, וגם שמעתי את זה מהפה הקדוש של סבא שהביא, שהיום בדור שלנו לא הדרך להילחם עם הגוף, ולא הדרך לעשות צומות וסיגופים. פעם היו רגילים לעשות צומות שבוע, ובכלם היו נכנסים לחנות של ירקות, מבקשים מסמרים כדי לקבל ביזיונות. אבל בדור שלנו זה לא הדרך. הדרך שלנו, הדרך של, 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 שהיום טובה בדור שלנו, זה כמו שסבא הקדוש תמיד דגל, בדרך של החסידות, שבדרך של החסידות דגלו לקחת את הגוף, ועם זה להתקרב לקדוש ברוך הוא. כי הרי אם הקדוש ברוך הוא רצה לעשות אותנו כקדושים ותורים, היה עושה אותנו מהלכים. ואם עשה אותנו בעולם הזה עם גוף חומרי, סימן שצריך לקחת את הגוף, ועם הגוף הזה להתקרב לקדוש ברוך הוא. לכוון כל דבר לשם שמיים, וזה היה מיוחד בתורת החסידות כמו שאנחנו נראה.
אז כמו שאמרתי, הרב מביא בליקוטי שיחות, שבחי אילול, שזה בעצם יום הולדת של בעל השם טוב ובעל התניה, תמיד זה יוצא באזור של פרשת כי תבוא. ולמה? אז אומר הרבי, אם נשים לב, פרשת כי תבוא איך היא פותחת, והיה כי תבוא אל הארץ, אשר אלוהי אלוהיך נותן לך נחלה, וירשתה וישבת בה. דהיינו, שציוותה אותם התורה, אחרי שאדם נכנס לארץ ישראל, והיה כי תבוא אל הארץ, הם הרי הגיעו ממצרים, ומכל הדרך במדבר, נכנסים לארץ, נכנסים, כובשים, נלחמים, כל אחד מקבל את הנחלה שלו, וירשתה וישבת בה, אחרי שכבר אתם נכנסים, יושבים בארץ, כבר אתם ממוקמים במקום כל אחד בנחלה שלו, ואז ציוותה אותם התורה על מצוות ביקורים. ביום השני הרחבנו להם על מצוות ביקורים, איך זה נוגע גם למעשה לדור של, ליום יום, לדור שלנו. בכל אופן, אז הרבי אומר שבהיה כי תבוא יש שתי עניינים. יש עניין אחד, והיה כי תבוא אל הארץ, והיה כי תבוא, זה לשון כללית. והיה כי תבוא אל הארץ, תבוא לארץ ישראל. ואחרי זה הוא יותר מפרט, וירשתה וישבת בה. להגיע לנקודה, הוא מגיע לנקודה יותר עמוקה, נקודה יותר פרטנית. אז אומר הרבי מלובביץ' שהפרשה של כי תבוא, תמיד יוצאת בחי אלול, כי גם בחי אלול, שזה הולדת של בעל השם טוב, ובעל התניה, היה את שתי העניינים האלה. בעל השם טוב ידע להביא את החסידות באופן כללי, שזה כמו, שזה דומה לפרשת כי תבוא, שאתה אומר, והיה כי תבוא בלשון כללית. אבל אחרי זה שאתה אומר, וירשתה וישבת בה בנקודה יותר פרטית, אחרי שכבר ירשו, אחרי שיושבים, אחרי שכל אחד בנחלה, זה נקודה יותר פרטנית. אומר הרבי, זה היה הדרך של בעל התניה, לקחת את הדרך של בעל השם טוב ולקרב אותה, אלא לתת אותה כבית יד אל השכל, לקרב אותה אל האדם. הדבר דומה, אומר הרבי, הדבר דומה לגוף של האדם שיש בו חיות בצורה כללית, ויש חיות לכל איבר ואיבר. אז הדרך של הבעל שם טוב זה כמו חיות כללית, אבל הדרך של בעל התניה זה היה חיות פרטית לכל דבר ודבר, וזה בעצם היה הדרך של בעל התניה. ובעצם בעניין הזה של שעושים שמחה מיום הולדת, הרי בדרך כלל יש, בדרך כלל אצל צדיקים, מזכירים את ימי הפטירה, לא את ימי ההולדת. מה העניין שהזכירו פה את יום ההולדת? אז מביא הרבי מלובביץ' בהמשך השיחה, שתמיד אצל הצדיקים שמים דגש גם על יום ההולדת שלהם. למה? הוא אומר אצל משה רבנו, אם ניקח דוגמה את משה רבנו, משה רבנו נולד בזין באדר ונפטר בזין באדר. ואצל המן הרשע, ראינו שהמן עשה גורל ונפל בזין באדר, שמח המן הרשע. למה? אמר, בזין באדר נפטר משיעם של ישראל, אז יצא לו, ככה הוא חשב שיצא לו תאריך טוב לעשות את הגזרה אז בשושן הבירה. אבל, כמו שמביאים מדרשים, שהוא לא ידע שמה, הוא לא ידע שבזין באדר גם נולד משה רבנו. הוא אומר הרבי, הנה אתה רואה ש... אצל הצדיקים שמים דגש גם ביום של היום הולדת. ובאמת, מה העניין ביום הולדת שמתייחסים לזה לחי אלול, יום הולדת של שתי המאורות הגדולים? אז הוא מסביר שמה שניקח דוגמה, עובר שנמצא במאה אימו. כאשר התינוק נמצא בבטן של אמא שלו, הוא אוכל מאמא שלו, הוא שותה מאמא שלו, כל הקיום שלו, זה ממה שאימא שלו אוכלת, ממה שאימא שלו שותה, ממה ש... אומר גם בפן הרוחני. בפן הרוחני, נר דולק על ראשו ומלאך מלמדו כל התורה כולה. אז מה חסר לכאורה שתינוק נולד, על מה אתה עושה שמחה? היה הרבה יותר טוב, לא בבית, הוא היה יותר שמור, יותר מוגן, יותר אוכל בזמן, הכל יש לו, הוא לא צריך שום דבר, אין לו שום דאגות. אז מה כל כך שמחה ביום שהוא נולד? אומר הרבי מלובביץ' דבר נפלא. אומר שתינוק נמצא בבטן של האמא שלו. הרי יש לנו גמרא בסנהדרין, שהגמרא אומרת שאם יש מצב שהאמא בסכנת חיים, אז יש מצב שלא עלינו הורגים את התינוק בשביל להציל את האמא. אבל אם הוא כבר הוציא את הראש,
הוציא את הראש, כבר זה נקרא שהוא נולד. נקרא שהוא נולד, אין דוחים נפש בפני נפש. ככה הגמרא בסנהדרין מביאה. אומר הרב מלובביץ', זה בדיוק העניין פה. התינוק שהוא נמצא בגוף של אמא שלו, הגוף שלו באמת שלם ברמח איברים ושסה גידים. אבל אין לו עדיין את הנפש משלו, אין לו עדיין את החיבור הרוחני אליו. הוא מחובר כרגע לאמא שלו. אבל ברגע שהוא נולד, ברגע שהוא יוצא לאוויר העולם, פה מתחבר הגוף והנפש, ועל זה השמחה. זה השמחה במולדת של אדם. אתה שמח על זה שהוא בעצם הפך למציאות חדשה. ובעצם, אומר הרבי, זה בדיוק השמחה בחי אלול, שבחי אלול בעצם זה יום הולדת הכללית של החסידות. ולמה? כי עד לפני כן היו רגילים, לא היה תורת החסידות, היה את השיטה של בעלי המוסר, היה שיטות יותר אחרות, אבל הדרך של החסידות לא הייתה בעולם. ולכן, בחי אלול שנולד בעל התניה ונולד בעל שם טוב, שהם ידעו להביא את תורת החסידות, כמו שאמרנו, בעל שם טוב הביא את החסידות הכללית, הרי כל החסידויות היום שיש, כולם בסוף הם צאצאים של בעל שם טוב. משם התחיל, אחרי בעל שם טוב זה התפצל לשלוש, ומשם זה התפצל הלאה והלאה. ובעל התניה ידע להביא את החסידות באופן יותר פרטני. וזה בעצם השמחה ביום הולדת של הצדיקים, שזה בשבת יהיה חי אלול, זה בעצם השמחה ביום שלהם, שביום הזה בעצם האור של החסידות ירד לעולם. זה היה בעצם הנקודה בחי אלול, שזה בעצם יהיה בשבת. האמת שפעם ראיתי משהו מעניין, שההבדל בין הדרך של בעלי המוסר לדרך של בעלי החסידות, שבעלי המוסר הם, לדוגמה, אדם רוצה לעבוד, בוא נסביר את זה לפי דוגמה, זה יותר יסתדר. אדם רוצה לעבוד על מידת דוגמה של גאווה. לפי בעלי המוסר, רוצה לעבוד על מידה של גאווה, תקרא מאמרים על גאווה, תלמד על הגאווה, תקיף את כל הנושא מסביב גאווה, תטפל בנקודה באופן שורשי. הדרך של החסידות הייתה, זה במקום לטפל בגאווה, תטפל באופן יותר כללי, תטפל בשורש, תטפל בנקודה. וכמו שאמרתי, שבאמת הדרך הזאת, היום בדור שלנו, היא הרבה יותר הרבה יותר חזקה ומשמעותית, הרבה יותר עובדת, בואו נקרא לזה ככה. האמת היא שהשבת זה גם הילולה של מהר"ל מפראג, שידוע שמהר"ל מפראג ברא, היה שם הרבה עלילות עם הנוצרים, ומהר"ל מפראג ישב לפי קבלה מעשית וברא גולם, שעם הגולם הזה בעצם הם עשו הרבה הרבה תועלת לעם ישראל ובדור שלהם, וזה באמת היה ההילולה של מהר"ל מפראג, זה גם בשבת שלנו. בכל אופן, בואו ניכנס לעניין בפרשה. בפרשה שלנו, פרשת כי תבוא, יש כמה נקודות מאוד מעניינות. אחד הנקודות, בפרשה שלנו, יש, בואו נקרא לזה ככה, הנושא הראשון בפרשה, שהוא נושא מאוד מעניין, זה הנושא של הביקורים. הנושא של הביקורים בפרשה שלנו, אני נגיד את זה בקצרה, כי כבר ביום שני רחמנו על זה הרבה. הנושא של הביקורים הוא שהתורה מצווה אותנו, והיה כי תבוא אל הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, וירשת וישבת בה, מצווה אותנו התורה, שכמו שהמשנה בביקורים מביאה, יורד אדם לתוך שדה, הוא רואה תאנה שמקרא ואשכול שביקור, מה עושה? כעורך עליו גמים ויהיה לבית המקדש. דהיינו, ציוותה אותנו התורה, אדם מגדל אחרי הבית, פעם מזמנם, לכל אדם היה גם אדמה, ולכל אדם חלק מהפעילות ביום יום הייתה, גם לגדל את העצים, כל אחד היה מגדל כמה דברים, וככה היו מתקיימים מאחד לשני. וציוותה אותנו התורה, אחרי שגודל העצים, זה לא גודל ביום אחד, גודל העצים לאט לאט, עוד שנה ועוד שנה, עד שהעץ גודל, עד שאדם זורע אותו, עד שהוא גודל, עד שהוא חורש מסביב, מנקה מסביב. אומרת לנו התורה, כאשר יוצא הפרי הראשון, הרי בשלוש שנים ראשונות יש לנו עולה, ושנה רביעית נטע רווי, כאשר יוצא הפרי הראשון שאפשר לאכול אותו, את הפרי הזה, איך שיוצא הפרי הראשון, תקשור עליו איזה חוט, ותגיד, הרי זה ביקורים, מה היו עושים מזה? היו עושים מזה עניין מאוד גדול מהביקורים, ועולים מזה לבית המקדש, ומביאים את זה
לכהנים, וממש היו עושים איזה עניין גדול, היו מקשטים את השברים ועולים לבית המקדש, ואנשי ירושלים היו עומדים בפתח של החנויות ואומרים להם, אנשי מקום פלוני, באתם לשלום, וככה היו מקדמים אותם, אנשי ירושלים לבית המקדש, וזה בעצם היה מצוות ביקורים שהתורה ציוותה עליה. ובאמת, באמרי נועם, סבא הקדוש מביא שהנקודה של הביקורים זה לא משהו שהיה פעם. הנקודה של הביקורים זה דבר שאפשר לחיות אותו לכל זמן ולכל דבר. הנקודה של הביקורים זה היה לתפוס את הדבר הראשון בעץ, להביא אותו לקדוש ברוך הוא. ולכן סבא הקדוש לקח את זה באמרי נועם לנקודה של לתפוס את הראש. ובחלב הארץ סבא הביא מאמר, בחלב הארץ בחלב כרך א', סבא הביא מאמר, זה נקרא הקדשת הראשית להשם. ושם רכיב הרבה בעניין של שאדם יתפוס כל יום את המחשבה, דיבור ומעשה הראשונים של אותו יום, ויקריב אותם לקדוש ברוך הוא. דיינו, אדם קם בבוקר, מחשבה הראשונה, חושב שיביתי השם לנגדי תמיד. הדיבור הראשון, מודה אני. והמעשה הראשון, נטילת ידיים. כשאדם תופס את שלושתם כדבר הראשון שהוא עושה את זה לקדוש ברוך הוא, גם כל היום אחרי זה הולך טוב. וזה מה שסבא הקדוש היה אומר, שהנקודה של ביקורים אפשר לעשות אותו ביום יום. איך? על ידי המחשבה, דיבור ומעשה הראשונים שאדם עושה. זה נקודה ראשונה מהפרשה, אמרתי את זה בדרך אגב, כבר רחבנו על זה הרבה. עוד נקודה מעניינת בפרשה, נקודה של השמחה. התורה מביאה לנו כמה ברכות. אומרת לנו התורה, אדם ששומע על הקדוש ברוך הוא, והיה כי תשמע, אם שמוע תשמע בכל אדוני אלוהיך, לשמור לעשות את כל מצוותיו, והתורה מביאה כמה ברכות שאדם יזכה. אבל אם לא תשמע, ואז מביאה התורה 98 כללות. יש לנו פעמיים בתורה כללות. פעם אחת בפרשת בחוקותיי, ופעם אחת בפרשת כי תבוא. וכאן בפרשת כי תבוא, התורה מביאה לנו 98 כללות, ובסיום הדברים אומרת לנו התורה, על מה מגיע כל הכללות האלה? אומרת התורה, תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה ובתולבה ורוב כל. דהיינו, אומרת התורה, כל הכללות האלה מגיעים, על מה? על זה שאדם, ככה מסביר רש"י הקדוש על המקום, אשר עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה ובטוב לבב ורוב כל. היה לך שמחה וטוב לבב ורוב כל, ולא עבדת את הקדוש ברוך הוא. ככה מסביר רש"י על המקום, דהיינו. היה לאדם, אדם יש לו חיים, אדם חי, בריא, יש לו בית, יש לו ככה, יש לו מקום עבודה מסודר, יש לו הכל, והוא לא עבד את הקדוש ברוך הוא. היה בעולם שלו, הולך ו מטייל בעולם שלו, ומהקדוש ברוך הוא שכח, ולכן אומרת התורה, מגיע לאדם הזה כללות, זה מה שהפשט של רש"י. אבל באמת, סבא הקדוש מביא באמרי נועם, נקודה מאוד מעניינת, הוא מביא את רבנו בחיי, שרבנו בחיי מביא, שכל הכללות מגיעים, לא על זה שאדם לא עבד את הקדוש ברוך הוא, על זה שאדם עבד את הקדוש ברוך הוא, אבל לא בשמחה. דיינו, תראו את הלשון של רבנו בחיי. רבנו בחיי מביא, תראו, תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה, אומר רבנו בחיי, יאשימנו הכתוב, מעובדו את השם יתברך, ולא הייתה עבודה בשמחה, לפי שחייב האדם על השמחה והתעסקו במצוות. והשמחה במעשה המצווה, מצווה בפני עצמה, ומלבד השכר שיש לו על המצווה, יש לו שכר על השמחה. ועל כן יעניש בכאן, למי שעובד עבודת המצווה כשלא עשה בשמחה. ולכן צריך שיעשה האדם המצוות בשמחה ובכוונה שלמה. דהיינו, יוצא שלפי רבנו בחיי יש לנו דבר מעניין. אדם יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא ולקום בבוקר, להתפלל, אבל בלי שמחה. שלכאורה זה נראה שהוא לא עשה דבר גרוע. אבל, אומר רבנו בחיי, הוא עבד את הקדוש ברוך הוא ולא בשמחה, על כן מגיע לכל הכללות האלה. ובאמת, זה נקודה מאוד מעניינת, כי לכאורה אדם עבד את הקדוש ברוך הוא. אדם קם בבוקר, דוגמה, אדם קם בבוקר, מניח תפילין, מתפלל, הולך, ממשיך את סדר היום.
אז סבא הקדוש היה אומר, יש אדם שעומד מלאך ואומר, צדיקים ילכו בם, ויש אדם שמלאך אומר עליו, פושעים יכשלו בם. על אותו מעשה, שתיהם קמו והתפללו והניחו תפילין. מה ישנה, מה השתנה ביניהם? אז אומר, אדם הראשון עשה את זה, אחד שעשה את זה בשמחה, בא המלאכים ומברכים אותו. אבל אדם שעושה את זה בלי שמחה, עובדת נראה גם מה זה השמחה הזאת. אדם שעושה את זה בלי שמחה, הוא קם, מתפלל כי צריך להתפלל, כי ככה לימדו אותו, מניח תפילין וממשיך הלאה. השמחה הזאת שהוא פספס, הכוונה הזאת שהוא פספס, ההתלהבות שהוא פספס בתפילה, על זה במלאך ואומר, פושעים יכשלו בם. וזה באמת אחד הנקודות שמאוד מעניינות, כי לפעמים אדם יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא, ולחשוב שהוא באמת בכיוון הנכון, אבל האדם הזה יש לו הרבה מה להשתנות. ולמה? כי אדם שכבר קם, כמו שאמרתי, אדם שכבר קם, מתפלל, מה חסר לו? לא חסר לו שום דבר. אתה רואה את הבן אדם הזה מתפלל, יושב, הניח תפילין, המשיך הלאה, לכאורה הוא עשה הכל. אבל הוא לא עשה את זה כמו שצריך. למה? כי השמחה שאדם מכניס במצווה, ההתלהבות הזאת שאדם מכניס במצווה, זה השורש והבסיס לכל דבר, לכל חלקה טובה. האמת שיש, עוד מעט נראה שאת הלשון של סבא מביא כאן לשון מאוד מעניינת על כל העניין הזה, וראיתי דבר מעניין, שהמקור, הרי מה המקור לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה? המקור הוא מהפסוק הזה. מביא הרב שבילי פנחס, שהמקור לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה, זה בפרשה שלנו, שכתוב תחת אשר לא עבדת את ה' אלוהיך בשמחה, ובטוב לבב. יש לנו פסוק של עבדו את ה' בשמחה, שזה דוד המלך אמר בתהילים. ודוד המלך נשמח גם על הפסוק פה. אבל הפסוק פה זה השורש והבסיס לעבוד את השם בשמחה. מה מיוחד כל כך בשמחה? למה צריך שהעבודה, שהאדם שעובד את הקדוש ברוך הוא, זה יהיה מתוך שמחה ומתוך התלהבות? אז באמת פה, בחיל וארץ, כרך ג', חלק שלם שעה ביחד, רק על העניין הזה של עבודת השם בשמחה. זה אדם שרוצה באמת פעם לעבור על זה ולקבל שמחה בלימוד ובמצוות ובכל דבר, בכל דבר בחיים, זה באמת בחיל וארץ, כרך ג', אבא הביא את זה בצורה מאוד מאוד מפורטת. אבל באמת, ראיתי שגם, לדוגמה, גם הלוויים בבית המקדש, כל מה שהלוויים בבית המקדש, כל מה שהם, אחד מהתפקידים שלהם בבית המקדש היו, להכניס לאנשים שמחה, בן אדם מגיע לקריב קורבן, התפקיד של הלוויים היה זה לשיר ולזמר. למה צריך לשיר ולזמר בבית המקדש? אז מביא הרב שבילי פנחס שכל התפקיד שלהם היה זה בשביל שהבן אדם שמגיע לקריב קורבן, שכבר הוא מגיע לעבוד את השם, שיעשה את זה בשמחה. הכהנים שנמצאים שם כבר הם נמצאים שיעשו את זה בשמחה. ולמה? כי השמחה זה אחד הדברים שמעלים את המצווה, מעלים את התורה, כמו שאבא מביא הרבה פעמים בשיעורים, שזה אחד הדברים שמעלים את התורה ואת התפילה בצורה טובה. למה? זה מכניס חיות. אדם יכול לבוא, לעבוד, להתפלל. אדם יכול לבוא ללמוד. אדם יכול לבוא לעזור. ככה לדוגמה, הנה היום חמישי בערב, הכנות לשבת, ארגונים, ניקיונות. יש אדם שצריך לעזור, אז הוא עוזר. הוא באמת לא בא לעזור בשביל שהוא רוצה לעזור. צריך לעזור, אז הוא עוזר. אבל יש אדם שבא ועושה את זה מתוך שמחה. יש אדם שבא ועושה את זה מתוך, בהתלהבות, בחשק, בשמחה עם הדברים שהוא עושה. זה דבר אחר לגמרי. אדם שבא ועושה את זה בצורה רגילה, ואדם שבא ועושה את זה בצורה שמחה, בצורה שהיא השמחה שהיא פנימית, שבוקעת גם החוצה, שמחה שהיא באמת שמחה של מצווה, דבר אחר לגמרי. ובאמת ראיתי חתם סופר שואל על העניין הזה של הפרשה שכתוב תחת אשר לא עבדת את ה' אלוהיך בשמחה. אומר החתם סופר שלכאורה עם כל המקור למצוות, עם כל המקור לעניין הזה של השמחה,
זה פה בפרשה שלנו. למה זה כתוב בלשון שלילית? דהיינו שכתוב אצלנו בפרשה, תחת השאול עבדת, אתה לא נראה לך בשמחה, לכן מגיעים כל הכללות. שואל לך, אתה מסופר, לכאורה, למה, לא מג... למה זה כתוב בצורה שלילית? למה לא כתוב, מה זה בצורה שלילית? כתוב תחת אשר לא עבדת, אדוני אלוהיך. למה, אומר לך, אתה מסופר, למה לא כתוב, למה אין מצווה שכתוב לעבוד את השם בשמחה, בצורה מאוד מפורשת. למה צריך ללמוד את זה מהשלילי? אומר לך, אתה מסופר, דבר מאוד מעניין. אומר לך, אתה מסופר, שהרי יש לנו כלל שמצוות לאו ליהנות ניתנו. אומר לך, אתה מסופר, אם היה מצווה לעבוד את השם בשמחה, זה היה הופך לעול. וברגע שזה הופך לעול, אומר לך, אתה מסופר, שזה הופך לעול, זה כבר לא יהיה בשמחה שלמה. זה כבר לא יהיה בשמחה, לכן הפסוק אומר לך, תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה, לכן מגיע כל הכללות האלה. ובאמת, זה הנקודה גם, שאדם שמגיע לגיל בר מצווה, נכנס לנועם מול תורה ומצוות, אחד מהדברים שהביאו הפוסקים, שיש עניין שהוא נכנס לזה, שהדבר הראשון שהוא עושה זה, שהוא נכנס לזה מתוך שמחה. שהוא אומר, אני מקבל עליי את המצוות מתוך שמחה. למה? כי שהוא מקבל עליו את המצוות מתוך שמחה, זה דבר אחר לגמרי. יש ספר חרדים. ספר חרדים, הוא היה שמש בבית מדרש של הארי, והוא כותב שם, שנקרא לכם עוד מהתלשון שלו, שכל מה שרבנו הארי זכה, לכל המעלות שלו, זה בגלל שמה? בגלל שהוא היה עושה את כל המצוות והלימוד והכל, היה עושה מתוך שמחה. עד כמה זה חשוב. ואני נראה לכם את הלשון שלו. הוא אומר ככה, תראו. התנאי הרביעי, השמחה הגדולה במצווה. דכל מצווה הוא מצווה שתזדמן לו. דור נעוד ישר ללקוד שבריחו, ולפי רוב השמחה יגדל שכרו. וכן גילה הרב החסיד המקובל, אמרנו הרב יצחק אשכנזי ליסודו, זה לרבי חיים ויטל, לתלמיד שלו, שכל מה שהשיג, שנפתחו לו שערי חוכמה ורוח הקודש, בשכר שהיה שמח בעשיית כל מצווה. שמחה גדולה לאין תכלית. ואמר, דהיינו דכתיב, תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. פירוש, מרוב כל, מכל מיני תענוג שבעולם, מכל זהב ומפז. דהיינו, שאנחנו רואים מכאן שכל מה שרבנו הארי זכה, זה רק בגלל שהוא היה עושה את המצוות מתוך שמחה. האמת שאדם שיש, בוא נגיד, אדם שיש, אדם שעושה את המצוות באמת מתוך שמחה, מתוך התלהבות וחשק, לדוגמה עוד מעט מצוות סוכה. יש אדם שבא, בונה סוכה כי צריך לבנות סוכה, כמה קרשים, שכח וממשיך הלאה. ויש בן אדם שלוקח את הסוכה, בונה אותה כמו שצריך, לוקח את הילדים, מסביר להם, נותן להם חשק לעשות את המצווה לפעם הבאה. נותן להם שהילדים האלה גודלים, זה מה שהם זוכרים אחרי זה. נותן להם את הכלים אחרי זה לכבד את המצווה. דהיינו, הוא יכול לקחת את הסוכה, אדם יכול לקחת, להדר את הסוכה, לשים תמונות של צדיקים, לשים, יש אדם שבא, עושה לך כמה ברזלים, שם חוט, שכח למעלה ושלום, הוא קיים את המצווה, כולם מקיימים את המצווה, אבל הוא לא קיים את המצווה בעידור, הוא לא הכניס את החיות במצווה, וזה באמת דבר שגם אדם עכשיו שבת, אדם יכול בשבת לעשות כמו שכל בן אדם עושה, בצורה רגילה, בצורה מאוד, אפשר לקרוא את זה צורה יבשה, אבל יש אדם שלוקח את השבת ו... מכניס את הילדים לאווירה, מכניס את הילדים למצווה. זה באמת גם היה הדרך של סבא. סבא הקדוש, רבי רם מיכאל, זכותו תגן עלינו, היה מביא גם לילדים. היה מכניס אותם כל חג וכל שבת וכל דבר, מכניס אותם לאווירה של המצווה בצורה מאוד מאוד טובה. לדוגמה, היה לולב. אדם רגיל בא, קונה לולב בשבילו, לבן שלו קונה איזה לולב פחות מעודר, ו... ככה עושים, אבל סבא הקדוש היה מקפיד נגיד בסוכות, לקחת את הילדים מגיל 3 והיה קונה להם לולב, בדיוק כמו שלו. אותו דבר, אותו רמה, אותו עידור, מביא אותם מוקדם אליו, היה מארגן להם ממתקים, מארגן להם דברים, וכל... לדוגמה עכשיו, פסח. בפסח הוא היה לוקח את הילדים,
מביא אותם אליו, מראה להם, הנה, סבא עושה ככה, סבא עושה ככה. מכניס את הילדים לאווירה, מכניס אותה, עושה את הכל בהתלהבות, עושה את הכל בחשק, וזה באמת נותן לילדים את, את הכוח אחרי זה להקפיד על המצווה כמו שצריך. כי אדם שעושה את המצווה כמצוות אנשים מלומדה, אז הוא עשה את המצווה, אבל זה פחות, פחות בהרגשה. בואו נראה, באמרי נועם, סבא מביא מאמר מעניין גם על על העניין הזה של השמחה. נקריא לכם את הלשון שלו, ונראה כמה זה נוגע לחיי היום-יום. אומר הרב, ייתכן ששני אנשים, זה מה שאמרתי לכם בקודם, ייתכן ששני אנשים מניחים תפילין, בכל זאת, אחד מכריזה בת קול את הפסוק, ישרים דרכי השם וצדיקים ילכו בם, ואילו על השני מכריזה את סיום הפסוק, פושעים ייכשלו בם, הכיצד? אלא שהראשון מניח תפילין בשמחה גדולה ועצומה על כך שנפלה בחלקו הזכות לקיים ברגע זה את המצווה של השם יתברך, לכן יש לה השם נחת רוח מהמצווה שלו. ואילו השני מניח תפילין רק כדי להתפטר מהחוב הימי שרובץ עליו, ולולא המצפון שמעיק עליו, ייתכן שלא היה מניחם כלל, לכן המצווה שלו רק מכעיסה את השם. תראו מה זה, המצווה לא מגינה על מי שעושה אותה שלא בשמחה. אין לך יותר קשה ממי שעובד את אדונו בעצבות ובפנים זועפות. אנחנו צריכים לשלם כל בוקר לבורא העולם מיליוני דולרים על כך שהוא מסכים בכלל שנהיה עבדים שלו. והשם ברחמיו לא רק שלא מבקש מאיתנו לשלם לו, אלא גם מסכים לשלם לנו שכר על כך שאנחנו עובדים אותו. צריך לדעת שזה דבר מאוד חמור לעבוד את השם ולקיים את המצוות בעצבות. כי כשאדם ניגש לקיים מצווה כלשהי, הרי הוא כמזמין את המלך להתארח בביתו. ולפתע הוא נהיה עצוב, הרי הוא כמי שחוזר ומגרש את המלך מביתו לאחר שכבר הגיע. נתאר לעצמנו שאדם עכשיו מזמין איזה מלך, איזה שר אליו לבית, ואחרי שהוא מגיע, הוא אומר לו, לא, לא, עזוב. לך, לך, אני לא רוצה שתהיה פה. שולח אותו בביזיון. הדבר נראה בקיצורה מאוד חמורה. לכן אומר סבא הקדוש שגם בעניין התפילה, ולכן נוגע לעבודת התפילה, יהודי צריך לבוא לתפילה בשמחה וגיל ממש. כמו שנאמר, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ורננה. לכן כתב הרמב״ם, מצא דעתו משובשת וליבו טרוד, אסור לו להתפלל עד שתתיישב דעתו. למה? משום שבמצב של חוסר יישוב הדעת ובלבול, אין הוא יכול להתפלל מתוך שמחה. מי שרוצה לדעת אם התפילה שלו התקבלה לפני השם או לא, עבדו כיצד הוא התפלל. אם הוא התפלל מתוך שמחה, יכול להיות בטוח שהקדוש ברוך הוא קיבל את תפילתו. ולא עוד, אלא שהוא לוקח את התפילה שלו ושם אותה עטרה לראשו. אבל הוא מתפלל מתוך עצבות, גם אם המתפלל הוא צדיק גדול, הקדוש ברוך הוא לא מתעסק עם תפילה כזאת. כי אין הקדוש ברוך הוא קשר עם אנשים עצובים. יכול להיות גדולים וצדיקים ככל שיהיו, אלא אך ורק, אלא הקדוש ברוך הוא יש לו עסק רק עם אנשים שמחים. ואין לך דבר בעולם מסוגל לקרב את האדם להשם יתברך, כמו תפילה מתוך שמחה ואהבה. ובאמת, סבא הקדוש תמיד היה מספר שהיה מגיע לבבא סאלי, איזה בן אדם, אומר, יכל להגיע בן אדם, ראש ישיבה, ובן אדם, ותלמיד חכם גדול, אבל שבבא סאלי היה מזהה שהוא לא כל כך שמח, היה תוך דקה, נותן לו ברכה, שולח אותו. אבל שם הגיע בן אדם שמח, יכול לשבת איתו הרבה. למה? כי השמחה היא בעצם, היא הכלי להשראת השכינה. תראו את ההמשך של הלשון של סבא, ותראו איך הדברים מסודרים ומבוארים היטב. חן בנוגע ללימוד התורה. לימוד תורה צריך להיות בשמחה גדולה ועצומה. אם אתה בא ללמוד תורה בכוח, למה לך המוטב שתלך ותעבוד עבודה זרה? כי על עבודה זרה נאמר, עצביהם כסף וזהב, עצביהם הוא ראשון עצבות. אדם שלמוד תורה בעצבות, בורא קליפות ונותן כוח לסתרה אחרה בלימוד שלו. לכן מובא בהלכה שאסור להבל ללמוד תורה. למה? מלבד הטעם הפשוטי לכך, משום שפיקודי השם ישרים משמחי לב, והאבל אסור בשמחה, הטעם הפנימי לכך, משום שהאבל שרוי בעצבות נוראה, ואם ילמד בצורה כזאת את התורה, רק יפגום בקדושת התורה, וכל לימודו ימסר לקליפות. על כן, היעדר לימוד זה טוב מקיומו, ואסרו עליו את הלימוד. מספרים שהאדמו"ר הזקן לפעמים היה מפסיק באמצע לימודו עם תלמידיו, ומבקש מהם לעשות ניגון. היה כאלה שלא הבינו את פשר ההנהגה הזאת. לא חבל להפסיק באמצע הסוגיות, באמצע התוספות, באמצע האש של הלימוד, אלא שהאדמור הזה כן הבחין שיושבים בשיעור כמה תלמידים עצובים, וזה גרם לו הפרעה מאוד גדולה בהשגת התורה. לכן ציווה לנגן כמה ניגוני שמחה, כדי להכניס שמחה בלבבות. תראו מה זה הכוח של השמחה. אומר סבא, יהודי שבא ללמוד מקרא, משנה, גמרא, הלכה, חסידות, ורוצה לזכור את מה שהוא לומד,
עצתו היא ללמוד מתוך שמחה, כי השמחה מביאה הרבה זיכרון. מאידך, אם הוא ילמד שלא בשמחה, הקדוש ברוך הוא יסגור לו את השערים של חוכמת התורה, ולא יסייע לו להבין את מה שהוא לומד. אדם שרוצה שההלכה תקל את עצמו בצורה נכונה, צריך להיות מאוד שמח בשעה שהוא לומד. כי כשאדם לומד בשמחה, מקבל יציאת הנשמה מיוחדת לכוון לאמיתה של הלכה. זה הסיבה שהוא מביא כאן גם על בית שמאי ובית הלל. אומר בית שמאי ובית הלל, דרכם של בית הלל היה ללמוד תורה, אבל דרכם של של בית הלל היה לעשות את הכל מתוך שמחה ומתוך אהבה. דרכם של בית הלל, כמו שמובא במשנה, שהם היו היו בדרכו של אהרון הכהן, שהיה אוהב שלום ורודף שלום. וסבא הקדוש הביא פעם בשיעור שבגלל שבית הלל היו אוהבי שלום ורודפי שלום ותמיד היו שמחים, לכן ההלכה תמיד נקבעה כמותם. גם דוד המלך, דוד המלך זכה שהלכה כמותו. למה? נכון, כתוב שם והשם עמו, שהלכה כמותו. למה הלכה כמותו? אז הרמח"ל אומר שכל מה שדוד המלך הלכה כמותו, למה? כי תמיד הוא היה בשמחה. לדוד המלך היה את היה לו את הכינור, ותמיד שהוא היה נכנס קצת לעצבות, היה יושב ומנגן, וככה הוא היה נכנס לשמחה, ולכן דוד המלך הוא זה שזכה לכתוב את, הוא זה שזכה לכתוב את התהילים. התהילים זה כל מה זה תהילים? זה בעצם כל הזמירות שדוד המלך אמר. לכן דוד המלך זה שזכה להגיד אותם, כי תמיד הוא היה שמח. ובאמת, כמו שרואים שנגיד, קחו לדוגמה את עבודה של הימים נוראים. עבודה של ראש השנה ויום כיפור. בראש השנה, אחד מהעבודות היא, בראש השנה, זה הכובד ראש. הרי יש לנו, אבא מביא תמיד בשיעור, שימי הדין הם מתחילים מראש השנה, נכון? עד שמחת תורה. וחצי מימי הדין זה דין הקשיא. זאת אומרת, ימים ראש השנה, עשרת ימי תשובה, כיפור, ימים של יותר כובד ראש, יותר תשובה מהירה, יותר תשובה מהפחד של אימת הדין. ולעומת זאת, החצי השני, שזה סוכות, שזה גם ימי דין, אבל שם ימי דין הם יותר מתוך שמחה, יותר מתוך מהצד של החסד. ולכן, בראש השנה, שזה ימי דין, טבע העולם יותר להיות בכובד ראש. אבל סבא הקדוש מביא שבסוכות, בעבודה שהם היו עושים, נגיד, דוגמה, בבית המקדש, מה שהיו עושים שמחת בית השואבה, אומר שהשמחה הזאת הייתה עושה תשובה הרבה יותר גדולה מאשר התשובה שאדם עושה בראש שנה וכיפור. למה? כי שם זה בא מתוך שמחה. או לדוגמה, פורים. פורים, הרי פורים, יום כיפור, למה הוא נקרא כיפורים? אחד מהטעמים שמביאים הפוסקים, כיפורים כפורים. למה? כי מה מיוחד בפורים? וכמובן שזה טעמים שנתנו חכמים בהמשך הדורות, כי הרי יום כיפור כתוב בתורה ופורים נעשה רק בהמשך הדורות. אבל אחד מהדברים שנתנו חכמים טעם, למה? כי ביום כיפור העבודה היא מתוך עירה. אדם עושה תשובה מהפחד של למת הדין, מהפחד של ראש השנה, שעובדים לפניו כבני מרון. אבל ביום פורים, שהדר קיבלו את התורה מאהבה, שמה באמת התשובה היא הרבה יותר גבוהה. תשובה מאהבה היא הרבה יותר גבוהה מתשובה מהירה. ובאמת מצאנו שבכל מקום שהקדוש ברוך הוא שורה, תמיד יש שמחה. לדוגמה, יעקב אבינו. יעקב אבינו, ראינו שמתי שהוא היה, מתי שיוסף הצדיק היה 22 שנה במצרים, ויעקב אבינו היה עצוב, לא שרתה עליו שכינה, 22 שנה. עד שראה את יוסף וכו', ואז חזר אליו השמחה. ושחזר אליו השמחה, חזר גם השראת שכינה. אז נמצאו למדים שהשמחה היא בעצם
הכלי להשראת שכינה. יש מאמר מעניין על על ראש השנה וסוכות, שהרי יש לנו שתי סוגים של תשובה. יש תשובה שאדם עושה, תשובה מהירה. אדם עכשיו מפחד מעונש מסוים, מפחד מיום הדין, מפחד ממשהו, אז הוא עושה תשובה. אבל יש אדם שעושה תשובה כי הוא באמת רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא ולהגיע עד אליו. ובאמת, בראש השנה, אנחנו עושים תשליך. מה אנחנו עושים בתשליך? משליכים את כל ההבנות. למה? כי כתוב שאדם שעושה תשובה, אדם שעשה עבירה וחסר בתשובה, יכול נמחל לו ההבנות. אבל אדם שעושה תשובה מאהבה, אז גם העבירות נהפכים לזכויות. אז פעם שמעתי שסבא הקדוש היה מביא שבראש השנה אנחנו עושים תשליך. מה אנחנו עושים? משליכים את כל ההבנות. אנחנו מוצאים אותה ממנו, למה? כי היה עבירה ונמחלת העבירה, אז ככה הקדוש ברוך הוא, ככה הקדוש ברוך הוא מוכל לנו על ההבנות, ואנחנו מורידים ממנו את ההבנות. אבל אחרי זה בסוכות, שעושים תשובה מאהבה, תשובה עוד יותר גבוהה, שם מה עושים בית המקדש? עושים ניסוך המים. מה עושים בניסוך המים? לוקחים את המים ונסחים על גבי המזבח, אבל סבא הקדוש היה מסביר שמה עושים בניסוך המים? בגלל שהתשובה היא מאהבה, והם היו לוקחים את ה... ובעצם אותה עבירה נהפכת לזכות. אז היו הולכים ושואבים את המים, שואבים את העבירות שהם כביכול השליחו בראש השנה, ועכשיו הם שואבים אותם. למה? כי עכשיו זה נהפך לזכויות. וזה בעצם העניין בשמחה. בחלב הארץ, אבא הביא על השמחה, אגב, לפני כן ראיתי נקודה שהביאה שביל לפנחס שאלה מאוד מעניינת. שאלה כללית על השמחה, הוא אומר, האם יש עניין שהשמחה תהיה, האם שמחה במצווה, אדם עכשיו עושה מצווה ורוצה להיות בשמחה, רוצה לעשות אותה כמו שצריך. צריך שהשמחה הזאת תהיה בצורה פנימית, או שלעשות את השמחה עם כל הלב והנשמה גם בצורה חיצונית. הוא מביא ראיה מדוד המלך, הרי דוד המלך היה שם מעשה עם עוזה, הביאו את הארון של בית השם, הביאו את הארון, ודוד המלך כתוב שהוא עמד ורקד ופיזז, ומיכל בת שאול שהיא הייתה אשתו, היא אמרה לו, מה אתה עושה? אתה מלך, אתה לא... היא אמרה לו, כעגלות אחד הריקים, כאילו אתה רוקד כמו בן אדם ריק. למה אתה רוקד ככה? ככה היא באמת היא כעסה עליו. ובאמת מובא בחז"ל שמיכל בת שאול לא היה לילדים עד יום מותה. ולמה? אז מסביר הרב שביל פנחס שמיכל בת שאול סברה גם אם צריך להיות בשמחה, אבל השמחה צריכה להיות פנימית. אתה לא צריך להראות שום סימן חיצוני. ודוד המלך אמר לה שהשמחה שאדם שמח במצווה, השמחה צריכה להיות חיצונית, גם חיצונית וגם פנימית. למה? כי גם החיצוני משפיע גם על הפנימי. ובאמת אדם שהוא שמח כמו שצריך בעשיית המצווה, אז גם הוא מרוויח שהוא עשה את המצווה בשמחה, וגם הוא מרוויח הדוגמה האישית שהוא נותן לילדים זה אחרת, כמו שאמרתי לכם, אדם שקם ומנענע לולב, ואדם שבא ועושה מזה עסק ועושה מזה עניין ועושה את זה בהתלהבות ובשמחה, זה אחרת לגמרי. וזה באמת מה שדוד המלך סבר. דוד המלך סבר שהעבירו את הארון, דוד המלך רקד בכל הכוח ועם כל העניין. למה? כי הוא עשה את זה גם בצורה החיצונית. ובאמת, סבא קדוש מביא באמרי נועם שאחד המדדים של האדם, אם באמת התשובה שהוא עושה, היא מקובלת על הקדוש ברוך הוא או לא, אחד המדדים הוא אם הוא עושה את זה באמת מתוך שמחה או לא. אם באמת אדם רואה שהוא עובד את הקדוש ברוך הוא וזה עושה לו שמחה, סימן שהוא באמת בדרך הנכונה. אבל אם אדם רואה שזה עושה לו עצבות, הוא רואה שזה עושה לו דיכאון ומראה שחורה וכאלה, סימן שהוא לא בדרך הנכונה. וזה באמת אחד הדברים שאנחנו רואים שהקשר של חי אלול
ושחי אלול, כמו שאמרתי, שזה היום הולדת של בעל התניה ובעל שם טוב, שזה בשבת, לפרשת כי תבוא. למה? כי בפרשת כי תבוא אנחנו רואים את הנקודה הזאת של השמחה. הנקודה הזאת של תחת אשור לא עבלת, אתה נונה אלוך בשמחה, שלפי רבנו בחיי, עבלת השם, עבלת את השם, ולא בשמחה, שעל זה מגיע כל הכללות. וזה בעצם היה הדרך של הבעל השם טוב ובעל התניה בחסידות. למה? כי דרך של הבעל השם טוב בחסידות הייתה, זה לא כמו שדרשו בעלי המוסר לבוא וללמוד את הקדוש ברוך הוא מתוך העצבות ומראה שחורה, אלא הדרך הייתה ללמוד תורה ולעשות קיום המצוות מתוך שמחה, מתוך החיות האלוקית, מתוך הנשמה הפנימית הזאת. ובאמת, זה אחד הדברים שהם קשורים על שפרשת כי תבוא, גם העניין של השמחה בפרשה וגם העניין של חי אלול קשורים אחד השני. בחיל הארץ, אבא הביא על כעניין השמחה, שאחד הדברים שנותנים לאדם את השמחה, זה הלימוד התורה. בואו תראו, הוא מביא את זה כאן. תראו, זה חלב הארץ, חלק ג' בפרק ח' בהלכת את זין, אבא מביא תורת הלשון. עוד בעניין קניין השמחה למדון רבותינו שעל ידי שיעסוק אדם בתורה הקדושה שהיא תכלית ועיקר קיום הבריאה כולה, כי תכתיב אם לא בריתי יום ולילה לחוקות שמיים וארץ ושמתי. וכן אמרו בגמרא הקדושה מסכת נדרים, אמר רבי אלעזר גדולה תורה, שילמלא תורה לא נתקיימו שמיים וארץ, שנאמר אם לא בריתי יום ולילה לחוקות שמיים וארץ ושמתי, יגיע לידי שמחה עצומה. תראו, כמו שכתב מאור הדורות הרב הקדוש רבי חיים בן עטר, בפירוש אני לאו אור החיים, וזה לשונו, ודע, כי התורה תסגל שלוש מעלות טובות בנפש. איפה הוא מביא את זה כאן על העניין של התורה? אומר אור החיים, המעלה השלישית, כי דברי תורה משמחים לב, דכתיב פקודי השם ישרים משמחי לב, כתיב, ולישרים לב שמחה. וכתבו רבותינו הקדושים, שהאגם וקורא לימוד התורה, יש בו כדי לשמח את הלב והנפש ולהאיר את עיניו ולגלות את אוזנו בדברים שלא שמעת המאזן בכל מקום, כאשר יזכה האדם שלימוד ועסק התורה הקדושה שלו יהיה באחד מהתנאים האלו, תהיה שמחתו פורצת גדר עד היותה קבועה בנפשו, כי יתד בלימוד לעולם ואלו הן. זה דברים שהוא מביא, שהאדם שמקפיד עליהם בלימוד התורה, הוא זוכה שגם השמחה שוריה במעונו. מהם הדברים? שלושה דברים. כאשר זוכה ללמוד כמה שעות ברצף בלי הפסק בדיבור, כאשר זוכה ללמוד ולהקיף סוגיה שלמה או נושא שלם, וכאשר אדם זוכה ללמוד סדרים רבים מהתורה, על ידי זה מה הוא זוכה? הוא זוכה לשמחה. וזה באמת אחד הדברים שהם נוגעים גם לחיי היומיום, וגם כמו שאמרתי שזה בעצם נותן גם דוגמה אישית לילדים, שאדם שלומד את התורה, אדם שלומד את התורה בשמחה, אז הוא בעצם מקנה לעצמו את העניין הזה של שהתורה נחקקת בו, וגם הוא מעלה את כל התורה שהוא עושה כמו שצריך. ובאמת ראיתי שיש בעניין השמחה כמה דברים. תראו, בחלב הארץ אבא הביא גם שאחד מהדרכים לשמחה זה על ידי ניגון וזמר, אבל בתנאי שהם במנגנים ירא שמיים. וגם מביא שאחד מהקניינים של השמחה זה על ידי מילתא דבדיחותא, ולכן כמובן לא בצורה מוגזמת, ולכן הרבה פעמים ראינו שהתנאים היו פותחים את הלימוד באיזה דבר של שמחה. למה? כי השמחה הזאת הייתה פותחת את כל השערים. באמת, העניין הזה שיוצא לנו מהפרשה, אם אנחנו מסכמים, זה שתי דברים. דבר ראשון שיוצא לנו מהפרשה, זה העניין של הביקורים. העניין של הביקורים זה העניין להקדיש את הראשית להשם, את המחשבה, דיבור המעשה הראשונים באותו יום, להקדיש אותם לקדוש ברוך הוא. והעניין השני שיוצא לנו מהפרשה זה העניין של השמחה,
העניין של הלימוד תורה בשמחה, הקיום המצוות בשמחה. המצווה, כמו שאמרנו, שזה אחד הדברים שנותנים לאדם את החיות ב, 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 בתורה ובתפילה. אחד הדברים שמעלים את התורה ותפילה זה השמחה. וזה בעצם יסוד ושורש לכל דבר שבקדושה. וזה בעצם, כמו שאמרתי, זה הנקודה שאנחנו רואים בפרשה, שהשמחה היא בעצם הבסיס לברכות או לקללות שבתורה. הבסיס לברכות, כמו שראינו, שרבנו בחיים אבי, שאדם שעובד את השם, אבל לא בשמחה, על זה מגיעים כל הקללות. אבל לעומת זאת, זה גם הבסיס לכל הברכות, על ידי שאדם לומד את התורה בשמחה. והאמת, בעזרת השם, אגב, אבא ביקש למסור, אני במאמר מוזכר לפני שנסיים, ביקש למסור הוא עכשיו כבר, עכשיו בדיוק עולים למטוס, ביקש למסור הוא התפלל ובירך את כל מי שמגיע לשיעורים, ואת כל הקהל שקשור במאיר לארץ, וכל מי שעוזר ותומך, והוא יצא השבוע למסע של החיזוק, במסע של חיזוק בארצות הברית, בעזרת השם הוא יהיה פה שבוע הבא, כבר מתחילת השבוע, בעזרת השם שיחזרו לשלום, בלי כל מיני עיכובים, בלי כל הבלגנים בטיסה, ובעזרת השם שבוע הבא יהיה כאן, הוא אמר שהוא מתפלל ומברך באופן אישי את כל אחד שהוא מתמיד בשיעורים במקום פה וגם בשיעורים באשדוד, ובעזרת השם הנקודה הזאת שיצאנו מהפרשה, הנקודה של השמחה, שאדם יתמיד בה ביותר ויראה ברכה בעמלו, נעשה בעזרת השם ערבית, ערבית, האמת שיש כאן עוד כמה מאמרים, אבל הקפנו את הנקודה של השמחה, ובעזרת השם זה מספיק. אגב, אני אסיים שראיתי שהרב יורם מביא, שאחד מהדרכים של התשובה, שתתקבל התשובה, זה השמחה, כמו שאמרתי, וזה נפקמינה גם עכשיו לימים נוראים, שאומר, כתוב כי בשמחה תצאו. מה זה כי בשמחה תצאו? על ידי השמחה אפשר לצאת מכל הצרות, וגם אדם שרוצה תשובה לצאת מכל האבונות. וזה נקודה שלה, שקשור עכשיו לעמים נוראים, כי לפעמים אדם חושב בראש השנה, אדם עד כמה שיש אימה של יום הדין, אבל צריך לזכור גם להכניס את השמחה. והשמחה הזאת היא גם, כמו שאמרתי, זו דוגמה אישית שנותנים לילדים. אז יעזרנו השם ועזרת השם שיהיה ברכה והצלחה לכל מי שהגיע וכל מי שמאזין לשידור ולשיעורים וכל מי שקשור למאיר לארץ, שיהיה ברכה והצלחה ועשייתא דשמיא, ושהשמחה הזאת תלווה אותנו גם בעשיית המצוות וגם בלימוד התורה, ושזה יהיה הבסיס לתורה ולתפילה ולתשובה, בעזרת השם יתברך. כן יהי רצון ונאמר אמן.